אבל אנחנו נשמע כאלה רטיות. הוא מוציא את הלשון. הוא הוציא את הלשון. נכון? יש לו כאלה. שהוא ככה פותח. חמודי. הוא חמוד. הוא באמת חמוד, אתה צודק ילד. בוא. יאללה בואו נמשיך. אבל אחר כך תזכור, פינת דיפור. הציק, הוא לא שומע אותך, מריקי, אתה יודע שהוא חירש. הנה, שמה. הנה, הוא בא לך, תזהר. נו, אבל שמה. הנה. היינו בדיוק בזמן לצלם אותו, הוא פעיל. למה? הדס את מסתירה את הנחש ככה. רגע, אין יציאה בצד השני? יואו אבא, תסתכל, איך הוא פעיל. ומה זה חזק? זהו, תקופת סיור.